שלום חברים, בוקר טוב, כאן אלון סימקוביץ' ממכללת פסגות, היום ה-16 בפברואר 2021, יום שלישי, וזהו חתר מסחר שבו אנחנו ננתח את השוק, ננתח מניות, צמדי מטבעות, ננסה גם להגיע לעסקאות יפות, נעבור על אירועים חדשותיים מן העולם שמשפיעים על נכסים אלה, וגם ננהל עסקאות שנכנסנו להן בעבר בצורה חכמה יותר. מכללת פסגות מספקת שירותי לימוד בלבד בתחומי שוק ההון ותחומים נוספים. מובהר כי המכללה אינה בעלת רישיון מכוח חוק הייעוץ ואינה עוסקת במתן שירותי ייעוץ השקעות כהגדרתם. בחוק הסדרת העיסוק בייעוץ השקעות, שיווק השקעות וניהול תיקי השקעות. למעט עיסוקים פטורים מרישיון בהתאם לחוק הייעוץ הנ"ל, בבקשה ולהמשיך לקרוא עד הסוף. מעולה, תודה רבה. חברים, מזכיר לכם את האימייל שלי, אתם כותבים לי, אני עונה על זה בשיעורים, דברים שהייתם רוצים שאתייחס אליהם. כמובן, כל פעם אני עונה על איזשהו נושא מסוים. היום ביקשתי ממני, כמה אנשים ביקשו ממני קצת לעבור על הסריקה, איך אפשר לעשות סריקת מניות, ואיך אפשר לעשות סריקת מניות אולי בצורה קצת יותר מצמצמת וקצת פחות מצמצמת ומסודרת, אז נעבור על זה היום. לפני כן, אם אנחנו כבר בגרף של ה-S&P 500, שוב אנחנו נפגשים פה שה-S&P 500 נמצא בשיא כל הזמנים, זהו דבר מאוד מאוד שגרתי קורה, במיוחד לאחרונה, במיוחד אחרי שהוא ביצע פה את ה... תיקון הזה ופרץ באזורי אוקטובר, כמעט כל מפגש שלנו נפתח בשיא כל הזמנים, וכך גם השבוע אנחנו דיברנו גם על הגבוה והנמוך של חודש ינואר, ואנחנו שמים לו שהגבוה נשבר, ואפילו כרגע אנחנו נמצאים ממש בטופ, אנחנו אפילו לא רואים איזושהי פתילה מעלה. דבר קצת יותר ויותר חיובי, הממשל האמריקאי מתקרב ותוכנית התמריצים שלו צוברת תאוצה, יותר ויותר אנשים יקבלו יותר ויותר כסף, כנראה, סביר, מה שעוד קצת דוחף את שוק המניות כלפי מעלה. כן, וזו רוח חיובית, אין לי פחד גבהים מבחינת, אומרים לי, המניה הזו יקרה, המניה הזו גבוהה, המניה הזו מתוחה, כל עוד אני מוצא הזדמנות כניסה, אין לי בעיה להיכנס, השוק יתהפך, השוק יתהפך, אין מה לעשות. בואו רגע נזדרז לאתר פינביז, ונעשה את הסריקה בצורה חכמה, מה אפשר לעשות ומה יותר מצמצם לעשות. אז אפשר ללכת פה ללשונית שנקראת גרופס, ושם אנחנו נראה את הביצועים של הסקטורים המובילים על פי תקופה מסוימת, כרגע אנחנו רואים על פי יום, על פי שבוע, אז מה שאפשר לעשות זה למצוא את הסקטורים החזקים בתקופה האחרונה, נגיד, אפשר לעשות מהן ממוצע של שבוע, חודש, שלושה חודשים, ולבחור את הסקטורים שעליהם אתם הייתם רוצים לעבוד, כמובן במידה שהשוק נמצא ברוח חיובית, אז אפשר לבחור את הסקטורים שמושכים למעלה, והפוך, כשהשוק ברוח שלילית, אפשר למצוא את הסקטורים שמושכים כלפי מטה, ולעשות עליהם את עסקאות השורט, בעלת המומנטום הגבוה ביותר. מה שאנחנו רואים פה באמת, תחום האנרגיה ותחום הטכנולוגיה ממש דוחפים בתקופה האחרונה, אז למעלה. אז אם אנחנו היינו רוצים באמת תחום האנרגיה, תחום הטכנולוגיה, גם בשבוע, גם בשלושה חודשים, בחודש אנחנו רואים את תחום הטכנולוגיה מקום שני, תחום האנרגיה שלישי מהסוף, קצת טיפה מפגר בחודש האחרון, אבל התמונה הכללית זה שהוא דוחף כן כלפי מעלה. לאחר שהסתכלנו על
סקטורים, ובחרנו את הסקטורים, אנחנו הולכים לסקרינר, אוקיי? שם אנחנו מקבלים את הרשימה המלאה, יש לנו פה כרגע 7,800 מניות שמסודרות על פי ה-ABC של שם המניה, אז אנחנו מתחילים לצמצם. אז היינו בסקטור ובוחרים איזשהו סקטור שבחרנו קודם, אי אפשר לבחור יותר מסקטור אחד כל סריקה, כך שאנחנו רוצים מספר סריקות על מספר סקטורים, אז אנחנו נעשה מספר סיבובים. לדוגמה, נבחר בסקטור הטכנולוגיה, כבר צמצמנו את הרשימה ל-644 מניות. סריקה או סינון מאוד מאוד חשוב זה גודל החברה, אז אני הולך פה למרקט קאפ, מרקט קפיטליזיישן, ובוחר במיד פלוס, כך שהחברות שאני עובד עליהן בעלות שווי שוק של מעל 2 מיליארד דולר, מאוד חשוב לי, וסריקה אחת נוספת, אני הולך למחזור מסחר ממוצע, average volume, ובוחר במעל 500 אלף עסקאות ביום, ממוצע, וזה מסנן לי כבר, אני רואה 264 מניות, כמובן שתמיד אפשר ללכת פה לפרייס ולסנן מחיר, לא ממש ממליץ, אבל מי שרוצה על מניות בעלות מחיר נמוך, אז גם אפשר. ונשארתי עם הרשימה הזו. את הרשימה הזו אני מסדר בצורה מסוימת, למשל אפשר לסדר אותה על פי מרקט קאפ, כמובן עם המשולש כלפי מטה, ואז הוא נותן לי מהמניה בעלת השווי שוק הגבוה ביותר ומטה, אפשר לסנן את זה על פי מחיר, אפשר לסנן על פי צ'יינג' או על פי ווליום צ'יינג', כלומר השינוי האחרון שהמניה עשתה, והרשימה מסודרת באיזשהו אופן, לא חייבים כי גם ככה נעבור על כולה. ועכשיו אנחנו רוצים לסדר את הרשימה הזו בגרפונים כאלה. אז מ-overview אנחנו עוברים ל-charts, כדי לסדר לנו את ה-charts ב-chart weekly, גרפים שבועיים, אנחנו עוברים לקנדל, ומשם מאפשר לנו לעבור ל-weekly, ופה אנחנו באמת יכולים לבצע את הסריקה שלנו בעיניים, ולבחור מפה את המניות היפות. עוד איזושהי המלצה מסוימת שלי, לא לסנן סקטור, אוקיי? פשוט להוריד את הסינון של הסקטור, ולהשאיר את זה פשוט עם מרקט קאפ ו-average volume, כך שתמצאו מניות יפות גם אם הסקטור שלהן לא הכי חזק, תמצאו פשוט מניות, ייתכן והסקטור מתישהו יתהפך והמניות האלה כן תהיינה רלוונטיות, אז כן, זו הסריקה, לא יותר מדי זמן לעבור על זה, מי שרוצה, זה גם עבודה מפתחת ומשפרת, אז זה הכל. בואו נעבור בחזרה לטריידינג ויו, ונעבור למניות המעניינות שנראות לי היום, אז מניה ראשונה, BI, O. כן, אתם מכירים כבר שאני מחפש מניות בעלות שיפוע תלול, והעסקה המועדפת עליי זו עסקת פריצה, וזה בדיוק מה שקורה פה בביו-רד לבורטוריז. היא ממש עכשיו פורצת לנו C, אוקיי? אני שם את הקו המסדר שלנו על ה-C השבועי האחרון, הולך לסליחה, אנחנו בחודשי, C השבועי האחרון, הולך לגרף היומי, ורואה פה שהתבצעה פה באמת פריצה גם לאחר פרסום דוח. מה שפחות מוצא חן בעיניי זה הפתילה הזו שקיבלנו ביום שישי, כן, מזכיר לכם, השבוע המסחר התחיל רק היום, אתמול לא היה מסחר כי זה היה יום הנשיאים שנחגג, דיברנו על זה בשבוע שעבר, אז כן, אני לא ממש אוהב את הפתילה הזו העליונה, על אף שהפריצה יחסית כן עוצמתית, היא מחזור מסחר גבוה. דבר נוסף, אם אנחנו נכנסים, אז הסטופלוס חייב לבוא בשפל האחרון שהוא יחסית רחוק. מה שאפשר לעשות זה להמתין באמת שיהיה פה איזשהו
תיקון מסוים שייתן לנו כניסה מסודרת יפה יותר, למשל עם נר היפוך פה על הרמה, או פשוט שבירת מבנה מחירים נוסף עם סטופלוס קרוב יותר. מכירים כבר את האפשרויות, ואני פשוט, מי שרוצה להיכנס ממש היום, גם אפשרי פשוט הסטופלוס רחוק, זה הכל. אז, בעסקה ראשונה, ונעבור למניה הבאה שלנו, ש-MTC Edge Match, כן, שוב, שיפוע תלול, ולאחר כניסה אחת שהייתה פה בנר היפוך פטיש, פורצת C שבועי, יורד לגרף היומי, פורצת גם בעוצמה, מחזורי מסחר מתפתחים ועולים, ויש לנו פה אפילו פריצה בפער. כך שאנחנו עדיין, כלומר פרצה ביום רביעי, חמישי, שישי, לא ממש התקדמה, כך שאפשר כבר עכשיו אפילו היום להיכנס. את הסטופלוס אני שם בנר שלפני הפער, כלומר בנמוך שלו, שזה ב-$154, $153.93, הייתי שם, כך שיש לנו איזשהו מרווח מסוים מתחת לנמוך שלו. כמובן אפשר להמתין שהמניה תבדוק את הרמה ותבצע פה נר היפוך, ייתכן וזה לא יקרה. אבל כן, עסקה עם, לא עם סטופלוס רחוק בכלל, כלומר, כניסה, למעשה הייתי עושה אפילו buy stop לגבוה פה למעלה, ומשאיר את הסטופלוס פה, לא ממש עסקה עם סטופלוס רחוק, אפשר להמתין לנר היפוך, יכול להיות שאפילו לא יגיע. מאץ', כן, בעלת אפליקציות להיכרויות, טינדר וכדומה, אז זהו. מניה קצת יותר כבדה, WMT, וולמארט, אוקיי? ככה, אחד, כן, מניה כבדה, אבל יחסית מאוד מאוד מסודרת, מתקדמת בקצב אחיד, אולי תאפשר לנו כניסה, מסיימת כרגע תיקון בריא, אוקיי? ממש הגיע. לפני שבוע הגיע לתיקון בריא, אני יורד לגרף היומי ושם לי פה קו מגמה בין השיאים. אוקיי? הנה קו מגמה בין השיאים, וכן, לאחר שעשתה את התיקון הבריא, אז אני מצפה פה שתהיה פריצה של קו המגמה. פריצה יפה גם עם מחזור מסחר גבוה, ואז יש לנו גם פריצת קו מגמה, וגם היא מייצרת לנו פה תבנית של ראש וכתפיים מאז בסוף התיקון. דבר אחד שצריך להתייחס אליו, יש לה פרסום דוח בעוד יומיים, ביום חמישי, בשעה 2 אחר הצהריים שעון ישראל, כלומר קצת לפני פתיחת המסחר, מאוד מעדיף שהכניסה שלנו תהיה לאחר פרסום הדוח, כדי שלא ייווצר פה איזשהו מצב שאנחנו נכנסים לפני דוח, סטופלוס פה יחסית קרוב, סטופלוס, אם באמת תהיה פה פריצה, סטופלוס יהיה פה בשפל ב-$143.5, כך שמאוד מעדיף שזה יהיה אחרי הדוח. אז וולמארט, חברת קמעונאות ענקית, אנחנו שוב, כן, כבר ביצענו עליה איזושהי כניסה בעבר. אני עובר למניה נוספת, גם מפורסמת, NVIDIA, כן, אחת הגדולות בתחום שלה, וכן, פורצת לנו, לאחר תיקון יחסית ארוך, מאוד דומה לשאר המניות הגדולות בשוק, נכנסנו לפני כשבועיים למייקרוסופט, וגם NVIDIA פורצת, אז ככה, יורד לאינטרוול היומי, מזהה שהיא ביצעה פריצה פה ביום חמישי, ואפילו יום שישי מעין תיקונון קטן, מה שאולי מאפשר סטופלוס קרוב יותר.
אז כן, במידה ויש פה פריצה של השיא הזה, אז אני משדר כניסה, סטופלוס בשפל החדש שיווצר פה, צריך לראות מה יהיה הנמוך ביותר, כרגע זה $591, טיפה פחות, כמה סנטים פחות, שימו לב, מפרסמת דוח בשבוע הבא, 24 בפברואר, אז כן, יום רביעי לאחר הסגירה, אז כן, מאוד מעוניין גם שזה יהיה לאחר הדוח, לא בטוח שהבקשה תענה, אבל כן, קחו את זה לתשומת לבכם, אפשר כמובן גם להיכנס היום כבר במרקט, רק שהסטופלוס חייב להיות פה, בנמוך, ב-$511, כמה סנטים מתחת לנמוך, שזה 511.5, נגיד, יחסית יקרה, נו כמה סנטים מתחת לנמוך, ואז באמת, אם אנחנו נכנסים אפילו לפני הדוח, והסטופלוס יחסית רחוק, אז אין שום חשש מאיזשהו פער, חשש קטן יש, אבל אין חשש מפער סביר שיכול לקרות. אז NVIDIA, ואני עובר למניה נוספת, NVCR, גם עם דוח בשבוע הבא. נובקיור, כן, שיפוע תלול, שוב, זה בדיוק מה שאני מחפש, פריצת C בשבוע שעבר, יורד ליומי, ומזהה שלאחר הפריצה היא פשוט נתמכת על ה-C הקודם, לא שוברת כלפי מטה, כן, פשוט מאפשרת כניסה עם סטופלוס קרוב יותר, אז כבר עכשיו אפשר להציב כניסה ב-194 דולר או $195, וסטופלוס בנמוך פה של, של התיקון, שזה $180.50, לא, $180.68, לא יותר מדי יקרה, כן, גם דוח בשבוע הבא, ונעבור לעוד מניה, UMC, שאנחנו כבר נמצאים בפנים, כבר נכנסנו אליה, בפריצה הזו, אני יורד ליומי, נכנסנו אליה בפריצה הזו, סטופלוס פה, קצת עולה, רוב הזמן אנחנו אפילו באיזשהו מינוס קטן, חוזרת ועולה בשבוע שעבר, ואנחנו באמת ברווח, ומי שלא נכנס פשוט יכול להיכנס ממש היום, סטופלוס בשפל שלפני, סטופלוס ב-$9.10, פה יהיה סטופלוס, מי שנכנס פשוט נשאר באותו מצב, ממתין שיצא לו ביעד ראשון. עוד מניה, קצת שונה, TripAdvisor, TripAdvisor מבצעת לנו פה היפוך מגמה, יחסי כוחות משתנים, מחזורי מסחר משתנים עם כיוון העליות, וזה כבר מספיק זמן בשבילנו על מנת להיכנס לעסקה, גם שוברת C בשבוע שעבר, אז יורד לאינטרוול היומי, פריצת C והתמחות על ה-C, כך שכניסה במיידי או בגבוהים פה, סטופלוס פה בנמוך שלאחר הפריצה, סטופלוס קרוב יחסית נותנת לנו, שזה ב-$35.50, ועוד יומיים דוח, שימו לב, אז כן, אפשר להמתין אפילו עד לאחר הדוח, או פשוט להיכנס, ואני עובר לשוק המתח, ופאונד ניו זילנדי. פאונד ניו זילנדי נמצא פה באזורי איסוף, של, של כמה שנים, ומצא לנו שוב, פה שוב איזשהו אזור של איסוף מסוים, אני עובר לגרף היומי, אנחנו רואים פה את כל ה, את סיומה של הירידה, ופשוט את הדשדוש שנוצר לנו פה בחודשים האחרונים, אני רוצה לתחם את הדשדוש הזה,
לכם אותו ככה, כן, ויורד לגרף התוך יומי. אחרי שזיהיתי פריצה, מה שאני רוצה לראות זה שהגרף חוזר אל הרמה, ועל הרמה הזו מבצע פה נר היפוך, איזשהו פטיש או קר ירוק, וכניסה בגבוה סטופלוס בנמוך. במידה וזה לא קורה, אז פשוט כניסה בשבירת מבנה המחירים, סטופלוס בשפל שלפני התחזקות הפאונד והחלשות הניו זילנדי. ואני עובר לגרף נוסף, דולר אמריקאי מול הדולר הקנדי, שוב גם הוא נמצא באזורי תמיכה, יורד לגרף היומי, ואני רואה פה שלפני מספר שבועות הייתה פה פריצת שווא עם פטיש, ואני רואה שכרגע יש ירידה, בדיקה שוב של הרמה, אני מותח סרגל פיבונאצ'י, ואני רואה שאנחנו כבר נמצאים באזורי הג'אמפינג. במידה והיום מסתיים כנר פטיש, נר היפוך, אפשר להיכנס באישור שלו, בגבוה שלו, וסטופ לוס בנמוך של פריצת השווא הקודמת, גם יחסי הכוחות פה לטובת הקונים, כך שהדולר באמת עושה רושם שאולי יתחזק, וקנדי, גם שהנפט דוחף אותו, נפט כבר 60 דולר, הנפט ייחלש, הנפט יתקן, זה גם יחליש קצת את הדולר הקנדי, כי מתבצעת שם איזושהי קורולציה. חברים, זהו להיום, אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, מקווה שזה היה מעניין, מקווה שזה יהיה מועיל, תודה רבה שהשתתפתם.